יש, המיקוד של יום העיון היום הוא יצירות בהכרעת הכלל והנגשה חופשית. בחלק הראשון של ההרצאה אני אתמקד במגבלות שימוש להכרעת הכלל. אני מקווה להציג טיעונים משכנעים לכך שניסיון להגביל שימוש בחומרים שאינם כותבים זכויות יוצרים וחומרים בהכרעת הכלל הוא דבר שגורם למוסד עצמו הרבה יותר נזק מאשר תועלת. וכמובן יש גם את התוצאות השליליות של מערך כזה מבחינת הציבור הרחב. מושג מפתח בדיון הזה הוא מושג הקניין או הבעלות. והייתי אומר, למי שייך את היצירה? ליוצר, לארכיון, או לציבור הרחב. ואם יש משהו אחד שהייתי רוצה שתצאו איתו היום מההרצאה שלי, הוא שיצירה היא לא קניין פרטי. זו לא דעה פוליטית וגם לא דעה אישית שלי. מרכז הכובד של חוק זכות יוצרים הוא לא היוצר, אלא האינטרס הציבורי. ויש לשאלה הזאת משמעות רבה בדיונים. בחלק השני של ההרצאה אני אספר קצת על הדרך שאנחנו בתקופה הלאומית צועדים בה בשנים האחרונות בנושא של טיפול בנחלת הכלל וזכויות יוצרים והנגשה דיגיטלית בכלל. טיפול באוספים גדולים, מה שנקרא דיגיטציה המונית, הוא דבר, הוא אתגר מאוד מורכב. אני אציג כמה צעדים משמעותיים ואני חושב שעשינו בשנים האחרונות בספרייה. באופן כללי, הספרייה משקיעה הרבה מאוד משאבים בנושא הזה. היום עובדים בספרייה שלושה עובדים במשרה מלאה שמטפלים אך ורק בזכויות יוצרים. את דוקטור יפקה שווייקי, שותפתי לצל, נפגשו במושב השלישי. שיעסוק בעצם בזיבור יצירות בכלל בכלל, ונמצאת כאן... זה אביב? כן. מהתך? ונמצאת כאן גם עורכת דין חגית דרייפוס, שמרכזת את הטיפול בפניות של משתמשים וגם של מחלקות בספרייה שמבקשים לעשות שימוש ביצירות. הספרייה השקיעה בשנים האחרונות יותר מ2 מיליון שקל רק בגיבוש מתודולוגיה, מדיניות ותשתיות שנועדו לטפל בנושא הזה. צברנו לא מעט ידע וניסיון, עשינו טעויות, לפעמים גם הפקנו לקחים. והדרך עוד ארוכה. אלה משאבים שאין לרוב המוסדות בישראל, בטח שלא ארכיונים קטנים. אבל באתי להגיד כאן שזה ידע שעומד לרשותכם. זו בהחלט הזדמנות לשיתוף פעולה, ואני מקווה שיום העיון היום יהיה הסנונית הראשונה. זה חלק בלתי נפרד מהמטרה שלמענה קיימת הספרייה, הנגשה והנחלה של אוצרות, תרבות ומורשת. אם נצליח לסייע בכך שהמשימה הזאת תעשה טוב יותר באמצעות עשרות ארכיונים בישראל, זה רווח נקי של כולנו. מרכיב הכרחי בכל שיתוף פעולה כזה הוא הסכמה משותפת על הדרך ועל המטרה, או על המטרה ועל הדרך. אז בואו נתחיל. זה הסימן המוכר של זכויות יוצרים, C, copyright. אגב, אין לסימן הזה משמעות חוקית, הגנת זכות יוצרים לא מותנית בסימון כזה או אחר. ומחיקת הסימן הזה משמשת סימן לכך שהיצירה אינה כפופה לזכויות יוצרים. קרי יצירה בנחלת הכלל, מה שאנחנו רואים באנגלית, public domain. לצרכי הדיון אני אגדיר את המונח הנגשה חופשית, open access, כשימוש חופשי לכל מטרה וללא מגבלות ביצירות שבנחלת הכלל. המטרה היא לעודד שימוש מחדש ביצירות, ולכן נמנעים מחסמים טכניים כמו מגבלות רזולוציה, סימן מים, מאפשרים הורדה, העתקה, הפצה של היצירות, ומותר לעשות ביצירות כל שימוש
לרבות שימוש מסחרי. אוקיי, שימוש חופשי לכל מטרה וללא מגבלות ויצירות נחלת הכלל. זכות יוצרים היא זכות בלעדית שמוקנית לבעל הזכויות לעשות שימושים שונים ביצירה. אני מציין כאן רק כמה מהזכויות העיקריות. יש לנו העתקה של היצירה או חלק ממנה. למשל, אם אני מצטט מספר, אז הוא העתקה של חלק מהיצירה. יש לנו פרסום ראשון של יצירה. זה רלוונטי במיוחד לחומרים ארכיונים שחלקם מעולם לא פורסם. הנגשה דיגיטלית באינטרנט היא גם זכות בלעדית של בעל הזכויות. גם תרגום או עיבוד של יצירה הן זכויות שמוקנות לבעל הזכויות, ושימושים נוספים, למשל ביצוע פומבי ואחרים. אם מישהו רוצה לבצע את אחת מהפעולות שמוקנות לבעל הזכויות, אז הוא צריך לעשות אחד משני דברים, אם זו יצירה כמובן שכפופה לזכויות יוצרים, או לבקש רשות, רישיון מבעל הזכויות, או שיש הוראה אחרת בדין שמאפשרת לו לעשות שימוש ביצירה בלי לבקש רשות. זכות היוצרים היא זכות מוגבלת. הזכות הזו פוקעת בתום תקופה קצובה, למשל 70 שנה אחרי מות היוצר, ולאחר מכן היצירה יוצאת למחלת הכלל ולא חלות עליה מגבלות. גם בתקופת ההגנה, כלומר בתקופה שהיצירה כפופה לזכויות יוצרים, אין הגנה מוחלטת. יש מה שאנחנו מגבילים בחוק, מה שקורה בחוק שימושים מותרים. שימוש מותר הוא בעצם שימוש שמותר לכל אחד לעשות ביצירה שכפופה לזכויות יוצרים בלי לבקש רישיון ובלי לשלם עבור השימוש. בחוק מוגדרים שורה ארוכה של שימושים מותרים. אני אתן רק שתי דוגמאות. הראשונה זה העתקה לצורכי שימור. מותרת לארכיונים, לספריות ולגופים נוספים, והשימוש המותר המרכזי בחוק הוא שימוש הוגן. תחת שימוש הוגן מתאפשרים שורה של שימושים ביצירה ללא צורך ברישיון. למשל, לימוד עצמי, מחקר, ביקורת, סקירה, דיווח עיתונאי, שימושים טכנולוגיים כגון מנועי חיפוש ושימושים רבים נוספים. אז לדוגמה, אמרתי קודם שציטוט מיצירה מהווה העתקה של חלק מהיצירה. בזכות השימוש ההוגן, חוקר יכול לצטט מיצירה ולא צריך לקבל רשות מבעל הזכויות. שימוש הוגן הוא נושא שיכול לשמש בסיס ליום עיון שלם, אנחנו לא נרחיב כבר היום. אני רק אציין שגם לא כל דבר עולה לכדי יצירה. למשל עובדות, אין הגנה על עובדות, זה נושא שרבקה תרחיב עליו במושב השלישי. אז שימו לב שמה שעולה מהדברים עד כאן זה שזכות יוצרים שונה מאוד למשל בעלות על מקרקעין. אילו היו חלים על בעלים של דירת מגורים כללים דומים לאלה שחלים על יצירות, אז מה היינו אומרים לבעל הדירה? היינו אומרים לו, יש לך דירה, מצוין, אבל תדע שבתום תקופה מסוימת, למשל 70 שנה, הדירה שלך תחזור לנחלת הציבור, לרשות הכלל. ודבר נוסף, תדע לך שגם במהלך התקופה שבה אתה רשאי ליהנות מפירות הדירה, יש כמה חדרים בדירה שיהיו בשימוש של דיירים נוספים. ואלה השימושים המותרים, אתה לא יכול למנוע אותם. הם לא צריכים לקבל ממך רשות וגם לא לשלם לך. אבל אנחנו יודעים שאנחנו לא אומרים את זה לבעלים של נכסים מוחשיים. והשאלה היא למה? למה זכות יוצרים שונה מבעלות על דירת מגורים? ההצדקה המרכזית להכרה בזכויות יוצרים היא הצדקה כלכלית. אם ליוצר לא יהיה פוטנציאל רווח, כי למשל לכולם יהיה מותר להעתיק ולמכור את היצירה שלו, אז יהיה אפקט מצנן וסביר לצפות שיהיו פחות יוצרים. כלומר, זכות יוצרים כתמריץ כלכלי ליצירה. אם כך, מדוע לא להכיר בזכות יוצרים כזכות אבסולוטית שנמשכת ללא מגבלה של זמן וללא שימושים מותרים? הרי על פניו נגדיל את התמריץ ליצירה ונעודד יצירה.
והתשובה לכך היא שלזכויות יוצרים יש גם השפעות לזיקות. ואני מבקש להנחיש את ההשפעות האלה. איך ייראה עולם שבו יש זכויות יוצרים אבסולוטיות? אז קודם כל זה עולם שבו יש פגיעה בחופש הביטוי. אם אני רוצה לכתוב ביקורת על ספר שפורסם, ואני רוצה לצטט, להמחיש את הביקורת שלי, אם אצטרך לקבל רשות מהמול או מהמחבר, הדבר הראשון שיקרה זה צנזורה, צנזורה של יוצרים. ישאלו אותי האם הביקורת שאתה רוצה לכתוב היא חיובית או שלילית, ואם היא שלילית, אולי לא מאפשר לך לצטט מהספר. זה עולם עם הרבה פחות ביקורת, גם הרבה פחות יצירה. אולי אני לא יכול להשתמש בביטוי, אני אוהב אותך, ככל שזה ביטוי שהומצא על ידי מישהו, והוא ביטוי מוגן בזכויות יוצרים. בעולם כזה תהיה הרבה פחות יצירה. אנחנו יודעים שיצירה לא מתקיימת בחלל ריק. חופש מידע, יצירות זמינות, הם חומרי הגלם לעידוד יצירה חדשה. ללמידה, להוראה, למחקר, לקדמה, לחדשנות. כל אלה הם ערכים ציבוריים וחברתיים שאנחנו מעוניינים להגן עליהם. והדבר האחרון שאני רושם כאן זה בזבוז משאבים. אם ביצענו דיגיטציה לספר והעלינו אותו לאינטרנט, אם יש ביקוש גדול לספר הזה ויותר ויותר משתמשים קוראים אותו, התועלת גדלה. העלות כמעט ואינה גדולה. היום העלות של יחסון דיגיטלי זה בעצם לא מושפע כמעט מהצריכה. אנחנו בלשון בכלכלה, אנחנו אומרים, למרות שהגדלנו את כמות המשתמשים, אין לנו תוספת של עלויות ייצור. אז יש פתגם שאומר, אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. הפתגם הזה לא מתקיים לגבי יצירות. אפשר, ואפילו רצוי, לקרוא ספר ולהשאיר אותו שלם. המאפיין הזה של יצירות הוא מה שנקרא בכלכלה מוצר ציבורי. למשל, תאורת רחוב. כולנו נהנים ממנה ולא מבזבזים את התאורה. שימוש על ידי אדם אחד איננו מפחית את הכמות שזמינה לאנשים אחרים. עולם שבו יש איסור על הנאה או צריכה של מוצר שאינו מתקלה, הוא עולם שפוגע בתועלת הפוטנציאלית של מיליוני בני אדם. מטרות חוק זכות יוצרים. יוצרים מהן המטרות? לעודד הפצה ושימוש מחדש ביצירות, להעשיר ולגוון את עולם הביטויים והידע, לעודד יצירה וחדשנות, לחזק ערכים של דמוקרטיה, חופש ביטוי, שיח אינטלקטואלי ותרבותי והפצת רעיונות. ערכים אלה הוקמו שוב ושוב בפסיקה, הם הבסיס החוקתי בארצות הברית מלכתחילה לדיני זכויות יוצרים, וגם בישראל יש פסקים שמדברים על כך. אז אם כך, אפשר עכשיו להבין טוב יותר את השקף שהצגתי קודם. יצירה היא לא קניין פרטי. מרכז הכובד של חוק זכות יוצרים אינו היוצר, אלא האינטרס הציבורי. מה המחוקק אומר ליוצר שבעמל כפיו כתב, הלחין, צילם? מה המחוקק אומר למוציא לאור שהשקיע כסף בשיווק והפצה? הוא אומר להם כך, היצירה היא לא קניין פרטי, זו זכות מוגבלת, מוגבלת בזמן ומוגבלת בהיקף. האם היקף ההגנה שאנחנו נותנים לזכויות יוצרים מבטא איזון נכון ומשרת את המטרה של עידוד היצירה? זו שאלה טובה, כי דיני זכויות יוצרים התרחבו מאוד במשך השנים. בהתחלה הם חלו רק על יצירות ספרותיות, זה הלך להתרחב לציור וביסול ושירה ונאומים ואדריכלות ויצירות דרמטיות וכוריאוגרפיה. גם תקופת ההגנה התארכה באופן משמעותי בתיקוני חקיקה בארצות הברית, באירופה וגם בישראל. מכל מקום, הדעה המקובלת היום בקרב מומחי זכויות יוצרים וכלכלנים היא שההגנה שניתנת היום ליצירה רחבה מדי וגורמת לפגיעה ביצירה ובחופש הביטוי. ודאי שכל ניסיון יזום, ואני אגיע לזה בהמשך, כל ניסיון יזום להרחיב את מגבלות השימוש, אפילו מעבר להגנה המאוד רחבה שקיימת בחוק, בהכרח יגרום לכל התופעות השליליות שהזכרתי.
אז עד כאן זה היה פרק מבוא לזכויות יוצרים, ואנחנו נעבור לפרק השני של ההרצאה, שהוא על הנגשה פתוחה. אני פותח בתרגום חופשי מתוך בודפסט Open Access Initiative, הסרת חסמי נגישות ליצירות, תאיץ את המחקר, תעשיר את החינוך, תהווה בסיס משותף ללמידה של העשיר והעני, תמקסם את התועלת הטמונה בידע, ותניח את היסודות לאחדות של האנושות בשיח אינטלקטואלי משותף ובחיפוש אחר דעת. הנגשה חופשית או הנגשה פתוחה היא מגמה שהתחילה כבר כמעט לפני שני עשורים והלכה והתחזקה בשנים האחרונות. מוסדות רבים בעולם מבקשים להנגיש את אוספיהם באופן פתוח לציבור הרחב. אני מציין כאן רק מקצת מהמוסדות המובילים או פורצי הדרך. אחד הראשונים שעשה את זה הוא הרייקס מיוזיאום במוזיאון בהולנד, שהעלה יותר מ-600 אלף תצלומים של אוספי המוזיאון ברזולוציה גבוהה לאינטרנט. המטרופוליטן בניו יורק העלה כ-400 אלף תצלומים של יצירות בנחלת הכלל, והתצלומים האלה חופשיים לכל שימוש שנרצה, כולל שימוש מסחרי, ודרור במושב השני ידבר על המטרופוליטן בהרחבה. אז המוסדות האלה ורבים אחרים, גם הספרייה הלאומית רשומה שם, רואים את ההנגשה פתוחה כמשאב, כהזדמנות להעלאת המודעות לאוספים, להגדלת הביקוש לידע שנצבר במוסד, ואפילו כמנוף לגיוס משאבים. הנגשה דיגיטלית לא נתפסת כאיום על הקיום של המוסד. מדיניות ההנגשה הפתוחה של הספרייה הלאומית אושרה באוקטובר 2016. הספרייה התחייבה לפעול להרחבת הנגישות הדיגיטלית החופשית לאוספים ולעודד שימוש מחדש ביצירות על ידי הקהל הרחב. דגש מיוחד יושם על הבטחת נגישות אוניברסלית ליצירות בנחלת הכלל ולהסרת מגבלות שימוש כלשהן על היצירות האלה, גם שימוש מסחרי. הנגשה פתוחה נתפסת כאמצעי למימוש המטרות של הספרייה, לשתף ולהפיץ את האוספים שלנו לקהל הרחב, לחבר אנשים לידע ומידע, להעשיר את האינטרנט באוצרות תרבות ומורשת ולעודד יצירה חדשה. אז אם יצירה בנחלת הכלל לא כפופה למגבלות מכוח החוק, מדוע קיימים גם בספרייה הלאומית וגם בארכיונים אחרים תנאי שימוש שמגבילים שימוש ביצירות נחלת הכלל? הסיבה הראשונה לכך, כמו רוב הדברים בחיים, היא די פרוזאית. אם לא ביצענו זיהוי של יצירות בנחלת הכלל, ואנחנו לא יודעים לעשות הבחנה בין יצירות מוגנות ללא מוגנות, אז ברור שנצטרך לאמץ מדיניות שמרנית, מדיניות של מטילה מגבלות על כל האוסף, כי אנחנו לא יודעים להבחין בין שני סוגי היצירות, ואנחנו רוצים להימנע מהפרה של זכויות יוצרים לגבי יצירות שכפופות לזכויות יוצרים. במקרים אחרים מדובר במדיניות יזומה, בהחלטה יזומה של הארכיון עצמו. אני חושב שהחששות המרכזיים שעולים בהקשר של ההנגשה החופשית זה א', הפחד שאם הארכיון יהיה נגיש כולו באינטרנט, אז הארכיון יהפוך להיות לא רלוונטי. חוקרים לא יצטרכו להגיע פיזית לארכיון ולא יזדקקו עוד לשירותים שלו. יש גם חשש מפגיעה בהכנסות של הארכיון שמספק עותקים ולפעמים גם הרשאות שימוש. שוב, אם יהיה אפשר להוריד הכל באינטרנט, אז משתמשים לא יצטרכו לפנות לארכיון או לספרייה ולהזמין ולשלם. אני לא מזלזל בחששות האלה, לא בהפסד הכנסות וגם לא מאיבוד עניין, ואני אתייחס לזה בהרחבה עוד מעט. הסוג האחרון של המקרים זה מקרים שבהם יש אילוץ עקב התחייבות חוזית מול גורמים חיצוניים. לדוגמה, אם מפקיד הארכיון דורש הטלת מגבלות שימוש כתנאי להפקדת הארכיון. זה קורה גם בספרייה, הספרייה אומנם אימצה מדיניות ברורה, היו לא מעט מקרים בשנה האחרונה שבשם העיקרון סירבנו לחתום על שיתופי פעולה
עם גופים שדורשים הטלת מגבלות שימוש בחומרים. אבל במשך השנים נחתמו לא מעט הסכמים שמטילים מגבלות, ולצד החשיבות של הנגשה חופשית, הספרייה ממשיכה לכבד הסכמים שחתמה בעבר. אנחנו מנסים לשכנע, אבל אנחנו גם מכבדים הסכמים. אני לא סבור שהפתרון הוא במהלכים חד-צדדיים שנועדו לכפות הנגשה חופשית, דוגמת המהלך שבו ויקימדיה ישראל העתיקה מארכיונים תצלומים בנחלת הכלל והעבירה אותם לרשות הציבור. זה אולי רווח בטווח קצר, אבל אני חושב שזה מהלך שעלול לפגוע באפשרות של הארכיונים עצמם לבצע את השינוי הנדרש ברמה התפיסתית והארגונית. גם צריך לומר, אתם תשמעו את התוצאות סקר מלוי, שגם היום חלק גדול מהארכיונים תומך בהנגשה חופשית. המסר שעולה ממהלך כזה הוא שהארכיונים אינם רלוונטיים, שכל מה שצריך זה שהחומרים יעמדו לרשות הציבור, חוכמת האמנים תעשה את היתר. זה מסר שגוי. הידע האדיר שקיים בארכיונים, אודות האוספים, הוא הדבר העיקרי. אני לא מדבר רק על הקטלוג והמטה דאטה, אלא בין השאר כלי עבודה להערכה ביקורתית של מידע, על כלי מחקר, כלי ניתוח. לאחרונה, באחד מהדיונים שהתקיימו בספרייה הלאומית, שמעתי מפרופסור פניה עוז זלצבורג רעיון שאהבתי, היא דיברה על האפשרות של מוסדות שמחזיקים בפריטי מקור למלא תפקיד חשוב, הולך וגדל בעידן של חדשות הכזב, מה שאנחנו קוראים פייק ניוז. אני מתחבר למסרים כאלה יותר מאשר ניסיון לשמור על חלקת האלוהים שלנו. הכנס הנוכחי הוא במידה רבה מענה לאירועים שקדמו, שהתחרו גם עם מולטימדיה ישראל, והכרה משותפת לכך שצריך ללכת בדרך אחרת. מולטימדיה צריכה להתאפס כמשאב מצוין עבור מימוש מטרות הארכיונים, וזו אחריות שמוטלת על שני הצדדים. חמישה נימוקים המסבירים מדוע הטלת מגבלות על מחלת הכלל היא טעות. הנגשה חופשית תגביר את העניין והביקוש לעוסקי הארכיון וידע שברשותו. לפני 3 שנים דיברנו בספרייה האם אנחנו יכולים לוותר על ההכנסות ממתן הרשאות שימוש. התברר שלמעשה העלות של תחזוק מערך הגבייה כמעט מקזזת את רוב ההכנסות. גם מהסקר שיציג לוי עולה שהחשש מאובדן הכנסות הוא חשש מופרז בלשון המעטה. מעט מאוד ארכיונים מרוויחים מהשירות הזה. אבל חשוב יותר מכך, רוב המימון הציבורי והפרטי שניתן היום למיזמי דיגיטציה, גם בישראל וגם בחו"ל, מותנה בהנגשה חופשית. אני שמח שנמצאת איתנו היום רבקה טף ממשרד ירושלים ומורשת. המיליונים שהחליטה המדינה להשקיע בשימור המורשת המוחשית והבלתי מוחשית אינם ניתנים עבור הטלת מגבלות שימוש על נחלת הכלל. להפך, הכסף מיועד ומותנה במימוש עיקרון ההנגשה החופשית. כמעט כל התרומות שהספרייה קיבלה בשנים האחרונות, חלקן תרומות נכבדות שאפשרו דיגיטציה של מאות אלפי פריטים, הגיעו מאנשים ומוסדות שתומכים בהנגשה חופשית. שלושת הנימוקים האחרונים, שלא זכו לשקפים, אבל הם אולי הנימוקים המרכזיים. אני חושב שהגבלת שימוש בנחלת הכלל חוטאת לייעוד הבסיסי של ארכיון כמוסד ציבורי, וגורם נזק לרווחה חברתית, עיין ערך פגיעה בחופש ביטוי. ואני לא מדבר רק על הסטטוס המשפטי של ארכיון כזה או אחר, אלא על ההיבט המהותי יותר. הופקדו בידי ארכיון אוספי מורשת תרבותית של מדינת ישראל, אוספים שהם בעלי רלוונטיות לחיים שלנו כחברה בישראל. זה מה שצריך לעשות. הנימוק הרביעי זה, הייתי אומר, גם בקרב ארכיונים שטרם אימצו מדיניות של הנגשה חופשית ביחס ליצירות נחלת הכלל, אני מניח שתהיה תמימות דעים
על התפקיד שלנו בשימור, מה שנקרא שימור האוספים למען הדורות הבאים, כתפקיד יסודי. הטענה שלי זה שאין שימור ללא הנגשה. לא אני המצאתי את זה, כתב על זה בכישרון רב פרופסור גיא פסח, שחקר את הנושא של זיכרון ושכחה בעידן השיעתוק הדיגיטלי, ופרסם מאמרים בנושא. שימור אמיתי מושג באמצעות גישה וביזור. ללא נוכחות דיגיטלית זמינה באינטרנט, עלול הארכיון להיעלם מהתודעה האנושית ולאבד את הרלוונטיות שלו. שום קובץ שימור דיגיטלי שקבור בשרתי הספרייה לא ישנה את זה. הנימוק החמישי הוא מה שאני קורא שרירות בעלים. אני חוזר קצת לנושא הבעלות שהזכרתי אותו קודם. ארכיון שטוען שמכוח הבעלות שלו באוסף מותר לו, ואולי זה גם התפקיד ההכרחי שלו, להגביל שימוש באוסף או לפקח על השימוש באוסף, מזכיר מושג מדיני קניין שנקרא שרירות בעלים. החירות של בעל הקניין לעשות כרצונו ברכושו. האם הארכיון צריך ליטול לעצמו זכות שאפילו לא הוקנתה ליוצר המקורי? אם התפיסה שזכויות יוצרים אינן מקנות קניין פרטי, אלא מוגבלות בזמן, בתחולה וכו', האם ראוי שהארכיון, שתפקידו חשוב ככל שיהיה, אבל בכל זאת לא היוצר עצמו, אלא לכל היותר נאמן, מתווך, האם ראוי שהארכיון ינכס לעצמו זכויות עודפות? זו הזדמנות להבהיר נושא נוסף. אני מציג כאן סופרים, משוררים, אנשי מאבק, חיים נחמן ביאליק, חנה סנש, שאול צ'רניחובסקי, ואני שואל את השאלה, האם עותק דיגיטלי של יצירה ספרותית בנחלת הכלל, כל האנשים שאתם רואים לפניכם נפטרו לפני למעלה מ-70 שנה, אגב, התצלומים בחסות ויקיפדיה, היה לי קל מאוד, תצלומים בנחלת הכלל, ואיך ידעתי דווקא לבחור כל כך בקלות אנשים שנפטרו, אין לי ידע כללי מצוין, הלכתי לפרויקט בן יהודה, שתשמעו עליו עוד מעט, ושם היה מאוד קל לראות מי היוצרים המרכזיים שנפטרו. האם מישהו מעלה בדעתו שדיגיטציה של ספר או של שיר יוצרת יצירה חדשה? זה הרי מופרך. אתם תשמעו אמנם שנדרשת מידה קטנה מאוד של יצירתיות כדי לחשב יצירה, אבל זה הרבה מעבר לדבר הסביר, וזה הוכר בפסיקה ברחבי העולם. אני מגיע לחלק האחרון של ההרצאה. איך אני בזמני? בסדר. אז בחלק האחרון אני רוצה לספר קצת על הדרך שהספרייה עושה בשנים האחרונות ועל האתגרים המרכזיים עם מה אנחנו מתמודדים בנושא זכויות יוצרים והנגשה דיגיטלית. התחנות שסימנתי כאן במפה זה אימוץ מדיניות הנגשה פתוחה, נהלי עבודה, רישום ארכיונאי מוכוון זכויות יוצרים, אני תכף אדבר על זה, זיהוי נחלת הכלל, שימוש הוגן, רישיונות שימוש מבעלי זכויות, הנגשה ותנאי שימוש. אני אתמקד בשני נושאים, הראשון רישום וניהול המידע אודות הפריטים, המטה דאטה, למרות שזה לא רשום במפה הזו במפורש, זה למעשה הבסיס לזיהוי נחלת הכלל, בסיס לשימוש הוגן, גם לרישיונות והנגשה, והשני הוא תנאי השימוש שאנחנו מציגים למשתמש. אנחנו מאמינים שזה אחד מהכלים המרכזיים לעודד שירות, לעודד שימוש ביצירות ולתת שירות טוב. אז הכל מתחיל ונגמר במטה דאטה, אנחנו מדברים על ספריות וארכיונים. אז זה הבסיס שמאפשר זיהוי נחלת הכלל, ובוודאי זה בסיס הכרחי כדי לא לאבד ידיים ורגליים כשנרצה לענות על שאלות כמו מה הנגשנו, למה הנגשנו, איך הנגשנו, מתי הנגשנו. לא מעט שדות בקטלוג מיועדים היום לצורך התיעוד הנדרש למצב הזכויות, האם הפריט בנחלת הכלל או שהוא כפוף לזכויות יוצרים, ולא פחות חשוב מה הכלל, כלל ההכרעה שבו השתמשנו. תיעוד רישיונות שימוש והחלטות מדיניות,
מתגים המסמנים לצפיין מה רמת ההנגשה הנדרשת ותנאי שימוש. אם לא די בכך, אז הניהול של המטה-דאטה במקרה של הארכיונים מציב מורכבויות נוספות. בתמצית, תיק ארכיוני עשוי לכלול סוגים שונים של יצירות. מכתבים, גזרי עיתונות, תצלומים של צלמים שונים. זה מאפיין שמאוד מקשה על ניתוח זכויות יוצרים, שעוסק או ברמת היצירה הבודדת, או לכל היותר בקבוצה של יצירות בעלות מכנה משותף רלוונטי מבחינת חוק זכות יוצרים. אני רוצה לציין בהקשר הזה את פרויקט האוסף הלאומי הדיגיטלי, אדריכלות, מחול, ייצור ותיאטרון. הילה זקסנברג, מנהלת הפרויקט, נמצאת כאן היום, וגם צליל ניב, האחראית הניתור זכויות יוצרים בפרויקט. במסגרת הפרויקט מבוצעים בשנתיים האחרונות סידור רישום ודיגיטציה של עשרות ארכיונים בתחומי המחול, התיאטרון, הייצור והאדריכלות. בפרויקט הזה פותחה מתודולוגית עבודה שנותנת מענה לצורך לסדר ולרשום ארכיונים בתקן ISID שמבוסס על כללי יסוד ארכיונאיים כמו עקרון המוצא, אבל גם מאפשרת ייצוג יעיל של נתונים שעל בסיסם ניתן לקבל הכרעות בנושאי זכויות יוצרים. אנו קוראים למתודולוגיה הזו רישום ארכיונאי מוכוון זכויות יוצרים. אני בטוח שהעבודה התקדימית שנעשתה ונעשית בפרויקט הזה תוכל לשמש גם את הארכיונים בפרויקט ראי, גם את מחלקת הארכיונים בספרייה הלאומית וארכיונים נוספים. מסר חשוב בנושא הזה הוא שאם מטרת הפרויקט היא הנגשה דיגיטלית, צריך לקחת את זה בחשבון כבר בשלב של סידור ורישום הארכיון. איך מטה-דאטה קשור לשקיפות, אחריות והוגנות כלפי העובדים? אז חשבתי על זה שהרי אנחנו עובדים בארגונים ואנחנו לא בכובע של אדם פרטי. והחלטות על הנגשה, על שימוש, שלא לדבר על ניהול סיכונים, הן החלטות שכרוכות לא פעם בהתלבטות, בסיכון, בפחד. לא הייתי רוצה לעבוד בארגון שבו ההחלטות האלה נעשות בעל פה ללא תיעוד. כי בסוף עוד מישהו יאשים אותי. שערו בנפשכם מה היה קורה אם עשיתי בספרייה, מישהו היה לוחץ בטעות על כפתור ההנגשה שיפתח לכל דורש את אוסף הספרים והמוזיקה שיצאו לאור במדינת ישראל. זה מפחיד. לכן, רישום ותיעוד מפורט, מסודר ובר שליפה חורג בהרבה מסתם נתונים. זה בסיס שנותן ביטחון לעובדים בארגון, סוג של שקיפות והוגנות כלפי מי שנדרשים ליטול חלק במשימה הזו. הוא מבטא גם תהליך קבלת החלטות. מי רשאי להחליט בארגון? מדוע התקבלה ההחלטה? בספרייה יש ועדה מייעצת, ובסוף החלטת מנכ״ל, מאוד מאוד ברור. אז אם הנגשה חופשית של יצירות בנחלת הכלל נועדה להעשיר את הציבור ולאפשר שימוש מחדש ביצירות, אנחנו חושבים שאחד המרכיבים החשובים במשוואה הזו הם תנאי השימוש. עקרונית, לתנאי השימוש יש שני תפקידים. הראשון, להסביר למשתמש בצורה סבירה, פשוטה, ידידותית, מה מותר לו לעשות ביצירה. והשני, להגן על הארכיון או הספרייה מפני אחריות תורמת להפרה שבוצע על ידי משתמש. למשל, אם נכתוב שמותר לעשות ביצירה כל שימוש, ובסוף יסתבר שזה לא המצב, אז אנחנו עלולים להיות חשופים לתביעה משפטית. אז אני מבקש להקריא לכם את תנאי השימוש שנמצאים היום בספרייה הלאומית באתר, מחוברים לעשרות אלפי פרטים שזכו לתנאי השימוש האלה אחרי שזוהו כפריטים בנחלת הכלל. הינך רשאי להשתמש בפריט באופן חופשי לכל מטרה וללא מגבלות כלשהן. פריט זה שייך לנחלת הכלל, פאבליק דומיין, ואינו כפוף לזכויות יוצרים במדינת ישראל. מבקשך לציין כי הפריט הוא מאוסף הספרייה הלאומית וכן את שם בעל האוסף הרשום במידע המפורט על הפריט בקטלוג הספרייה.
שים לב כי כללי זכויות יוצרים עשויים להשתנות ממדינה למדינה, ולכן אם ברצונך לעשות שימוש בפריט מחוץ למדינת ישראל, עליך לברר מהם כללי זכויות היוצרים על פי הדין החל באותה מדינה. למידע נוסף על שירות ברור מצב זכויות היוצרים ותנאי השימוש בפריטים לעוסקי הספרייה, לחץ כאן. אם לדעתך נפלה טעות בנתונים המוצגים, או שקיים חשש להפרת זכות יוצרים בפריט, אנא פנה אלינו באמצעות דואר אלקטרוני. זה אחד זכות יוצרים. מה? כל המידע, שגם המידע, זה סוג של מטה דאטה, ואנחנו משחררים אותו תחת רישיון חופשי. וזה אולי הזדמנות להגיד שההרצאות מוקלטות, המצגת והטקסט המלא של ההרצאה ישלחו אליכם, אז זה שזה שלכם. מה שרציתי להמחיש כאן, זה שזה נראה מאוד פשוט, מה שהקראתי עכשיו. זה בעברית, מדוברת, יחסית מובנת, והפשוט הזה הוא כנראה לא כל כך פשוט, אולי מאוד מסובך. קודם כל צריך תנאי מקדמי לזהות את היצירות שבנחלת הכלל, אבל יש כאן דבר נוסף, החלטה מודעת של הספרייה לנסח תנאי שימוש שיעשו בדיוק את הדבר שבגללו הם נקראים תנאי שימוש, שיהיו שימושיים עבור המשתמש. הרי תנאי השימוש הם סוג של הסכם, התחייבות, שהמשתמש נדרש לאשר. אין למשתמשים, אין לקהל הרחב ייצוג בתהליך ניסוח ההסכם. הדבר הכי קל זה ללכת קדימה בניסוח דרקוני של תנאים ותניות. הנייר סובל הכל. אז אני עברתי על לא מעט תנאי שימוש של חלק מהארכיונים גם שהשתתפו בסקר ואחרים, ולא פעם נתקלתי בניסוחים משפטיים מפותלים, ספירות פנימיות, שימוש שגוי במונחים, והרשימה עוד ארוכה. קשה מאוד להבין משהו מתנאי השימוש האלה, בין אם אתה עורך דין ובין אם לא. למה זה קורה? אמרנו שאין לקהל הרחב ייצוג בתהליך ניסוח ההסכם. אני חושב שמה שהיה ברור לי מתנאי השימוש שקראתי זה שמבין שתי המטרות שהצגתי קודם, האחת מתן מידע הרלוונטי למשתמש והשנייה הגנה על המוסד, תנאי השימוש נוסחו מתוך התייחסות למטרה השנייה בלבד, הגנה על המוסד מכל סוג של אחריות או תקלה באשר להם. יש התעלמות מוחלטת מהתפקיד החיובי שיכול להיות לתנאי שימוש עבור המשתמש. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על קראתי לזה מלכוד 22, יועץ משפטי בתנאי שימוש. חוק זכות יוצרים הוא חוק שאם קוראים אותו באופן מילולי, אי אפשר להבין אותו, בטח שלא בהקשר של הנגשת אוספי מורשת לתרבות. רוב הדברים לא נמצאים בחוק, אלא נמצאים בפסיקה. אני מדבר כאן על התפקיד לפעמים השלילי של יועץ משפטי בניסוח תנאי שימוש, אבל ברור שזה יכול להיות גם בחמש דקות בקביעת מדיניות הנגשה. אני חושב שחוות דעת שמתייחסת להנגשה של חומרים ארכיונים, שלרובם מעולם לא היה ואין ערך מסחרי, באופן דומה לסרטים באתר פיראטי, היא חוות דעת שגויה. תנאי שימוש שכל המטרה שלהם זה להטיל אחריות על המשתמש, הם תנאי שימוש שגויים. עכשיו, אני לא רוצה חס וחלילה לשפוך את התינוק עם המים, צריך לקחת בחשבון את חוות הדעת המשפטית, אבל הייעוד של מוסדות תרבות, של ארכיונים, זה לא הפחתת סיכונים לתביעות משפטיות. המטרה המרכזית כמוסד תרבותי זה למלא את התפקיד בהנגשה והנחלה של אוצרות מורשת תרבותית במדינת ישראל. לא צריך להפוך להיות עבריין או להפסיק לכבד זכויות יוצרים כדי לקבל החלטות טובות וסבירות בהנגשה. אז אני בעצם אומר שיועץ משפטי זה דבר חשוב, אבל הוא לא יכול לקבוע מדיניות הנגשה,
אני בכל זאת רוצה לציין שיושב איתנו גם אורן ויינברג, מנכ"ל הספרייה הלאומית, ואני חושב שאורן משמש דוגמה למנהל שמקבל החלטות בהקשר של הנגשה וזכויות יוצרים. יש יועץ משפטי ויש מי שצריך לאזן בין התפקידים השונים, לשקול סיכונים ולא להתייחס לקלה כחמורה, ואפילו לפעמים לאשר לאמצעי תקשורת שרוצים להשתמש בדברים מהאוספים שלנו ורוצים שנחתום שאנחנו אחראים. ואני רק לפני יומיים רומן כותב, אנחנו ניקח את הסיכון, כי הוא חושב שלקחת פריט מאוספי האפמרה או מאוספים אחרים ולהשתמש בהם, להחזיר אותם לציבור, זה דבר חשוב יותר מאשר סיכון לתביעה משפטית. לסיום, אני רוצה לחזור לחשיבות ההסכמה על המטרה והדרך. דיברתי על הנגשה חופשית כמחויבות להעמיד יצירות בנחלת הכלל לרשות הציבור ללא מגבלות. יש היבט נוסף בהסכמה הזו שאנחנו מציעים. היבט שמתייחס גם ליצירות שכפופות לזכויות יוצרים. לא הספקתי להזכיר, אבל אנחנו מתייחסים היום למאה ה-20 כמאה העבודה. מה זאת אומרת? תחשבו, רק בספרייה הלאומית יש עשרות אלפי ספרים שיצאו לאור במדינת ישראל. הם כפופים לזכויות יוצרים, הם לא נמצאים יותר בחנויות. כמובן שההנגשה החופשית של המלטה מעשירה אותנו בצורה בלתי ניתנת לתיאור. מה שהספרייה הלאומית מבקשת חוץ מנחלת הכלל, זה דבר פשוט מבעלי אוספים. אם אתה לא מחזיק בזכויות יוצרים, אל תטיל מיוזמתך מגבלות חוזיות. זה נכון גם לנחלת הכלל וגם ליצירות שכפופות לזכויות יוצרים. אנחנו נדע לבדוק מה החוק מתיר, אנחנו נדע לפנות לבעל הזכויות ולפעמים לקבל ממנו רישיון בתנאים. אבל זאת לא צריכה להיות הפררוגטיבה של מי שמחזיק בנכס הפיזי. תודה.